5 הרגלים שיעזרו לכם להצליח יותר בעסקים ובחיים בכללי. הידעתם ש80% מהמיליונרים בעולם הם בכלל self-made millionaires, מה שזה אומר שהם לא נולדו לתוך ההון שלהם, אלא הם יצרו אותו בעצמם, ולפי מה שהם מסבירים, הם עשו את זה על ידי כמה הרגלים בסיסיים שהם חזרו עליהם מדי יום, ואת התוצאה הסופית בעצם כולנו רואים. אז אספתי את ההרגלים של המיליונרים המובילים והמוכרים בעולם, ולקחתי גם הרבה מידע מספרים מאוד מוכרים. בעצם צמצמתי את הרשימה הזאת ל5 הרגלים מובילים, שיעזרו לכם להצליח יותר. סרטון חובה למי שרוצה להוציא יותר מהחיים שלו. בחרו את החברים שלכם בחוכמה. אתם מכירים את האמרה המפורסמת שאומרת, הראה לי מי הם חבריך והראה לך מי אתה? אז מסתבר שזה נכון. זה עכשיו מאושש מדעית, בהרבה מחקרים. אני רוצה לשתף אתכם מאמר ספציפי שאני מצאתי, שהייתי פשוט בהלם ממנו. אוקיי? מה שזה אומר, זה שהחוקרים מצאו שאם יש לכם חבר שישמין בצורה מאוד קיצונית, יש לכם 45% סיכוי לעלות גם כן במשקל במהלך השנתיים הקרובות. מה שיותר מטורף מזה, שאם יש לכם חבר של חבר שישמין בצורה קיצונית, יש לכם סיכוי להשמין ב-20% במהלך השנתיים הקרובות. גם אם אתם בכלל לא מכירים את החבר הזה של החבר. זה עובד אותו דבר, גם עם עישון וגם עם עושר. אם יש לכם חברים מעשנים או חברים של חברים מעשנים, הסיכוי שלכם לעשן גם עולה. אותו דבר לגבי להיות מאושר או לגבי להיות עצוב אם אתם מסתובבים עם קוטרים או שיש הרבה קוטרים ברשת שלכם. אז תבחרו את החברים שלכם בחוכמה. מה לעשות? תמיד יהיה מישהו שיעביר עלינו ביקורת והיא תהיה שלילית. יש הרבה אנשים שעסוקים לא באמת לחיות, אלא בלהסתכל על מי עושה מה, כדי שיהיה להם משהו לדבר עליו. אותם אנשים לא כל כך מתקדמים, כי הם לא עסוקים בלעשות שום דבר, הם לא רוצים להסתכן בזה שידברו עליהם. אבל אם אתם רוצים באמת להתקדם, למצות את הפוטנציאל שלכם, צריך לקחת את הסיכון ולקבל את זה שאין מה לעשות על כל בן אדם שאוהב אותנו, כנראה שיהיה לנו הייטר וששמיץ אותנו מאחורי הגב או אפילו בפנים. וזה סיכון ששווה לקחת, כי בסופו של דבר המטרה שלנו היא לחיות את החיים שלנו ולהצליח בהם בצורה הכי טובה כפי שאנחנו רוצים, ולא להיות עסוקים כל הזמן בלרצות אנשים אחרים. בשבילי ההחלטה היא מאוד פשוטה, עובדה שאני פה, ואני שמה את עצמי בקדמת הבמה, כי אני עושה את מה שאני רוצה ומה שאני מאמינה בו. לחיות חיים שכל החיים בעצם מעבירים אותם ולנסות לרצות אנשים אחרים, לעמוד בסטנדרטים שלהם, רק בשביל שלא ידברו עליכם, אני לא חושבת שזה ממש חיים, וזה ללא ספק לא יעזור לכם להגשים את עצמכם. אז תעשו את מה שאתם אוהבים, את מה שעושה לכם טוב, ומי שלא טוב לו, יום טוב לו. לא ליפול למלכודת של הפומו. Fear of missing out. זה בעצם אומר שאנחנו כל הזמן בסטרס, שאנחנו מפספסים משהו. כל דבר שאנחנו בוחרים, יש בעצם אלטרנטיבות. אז תמיד הפחד הזה שאנחנו עושים איזה משהו ואנחנו מפספסים משהו אחר הרבה יותר טוב, וכל הזמן אנחנו לא מרוצים מאיפה שאנחנו, כי יש משהו יותר טוב שמחכה שם, רחוק יותר. זה מאוד קשה לא ליפול למלכודת הזאת, כי ברשתות החברתיות אנחנו כל הזמן מופגזים על ידי אנשים שנהנים מהחיים, יוצאים לחופשות שוות, הולכים לים, נהנים במסעדות, ואנחנו תוכנים עבודה, שזה בעצם נראה לנו כמו אופציה הרבה פחות טובה, ואנחנו כל הזמן בעצם בסטרס הזה שאנחנו מפספסים משהו מאוד משמעותי, אבל צריך לזכור, אני חושבת שכולנו יודעים שסושיאל מדיה זה ברובו בולשיט אחד גדול. לי אישית זה תמיד עוזר כשאני מתחילה להרגיש את הסטרס הזה שאולי יש איזה משהו אחר ולמה אני עושה את מה שאני עושה, ואולי אני אעשה ככה ואולי אני אעשה ככה. אני תמיד כזה קצת נושמת ומזכירה לעצמי שסושיאל מדיה זה הכל שקרים שמצטלמים נורא יפה, אבל זה לא החיים עצמם, ובסופו של דבר אנחנו צריכים להתחבר למטרה שיש לנו ולהזכיר לעצמנו. זה מה שבעצם מכניס משמעות לעשייה שלנו ומוריד את רמות הסטרס האלה של יש משהו אחר יותר טוב, כי אין. מה שאני עושה זה מה שנותן לי משמעות, וזה באמת הדבר הכי טוב מבחינתי, וזה הבחירה שלי לעשות, כי הרדיפה אחרי התענוגות האלה, לטווח הרחוק, כאילו אנחנו נשאר עם ריקנות. מה שנותן לנו משמעות, זה בעצם מה שנותן לנו גם את ההגשמת יעדים, וגם את התחושת מילוי הזאת לטווח הרחוק. מיקוד בפתרונות, לא בבעיות. מה שתמיד מדהים אותי באנשים מאוד מצליחים, זה המיקוד שלהם בפתרונות.
מאוד קל להתבחבש בבעיות. יש תמיד בעיות, כל שלב הן פצצות, ומאוד מאוד קל להתבחבש ולהיתקע עליהם, ולהגיד כאילו למה זה קורה ואיך אני מתקדם, זה בעצם אפשר ממש לטבוע שם. אנשים מצליחים לעומת זאת, מה שהם עושים, הם ממש מתמקדים באמונה מלאה שיש פתרון לבעיה הזאת, וזה כל מה שהם עסוקים בו. הם בכלל לא שוקעים לתוך הבעיה עצמה, אלא הם חושבים רק על הפתרון, ובסופו של דבר זה גם מאפשר להם למצוא תמיד את הפתרונות ולהתקדם קדימה, והופך אותם לכל כך מצליחים. משהו מאוד טוב ששמעתי בהקשר הזה מטוני רובינס, זה לשנות את השאלה. בעצם במקום לשאול למה זה לא עובד, או למה זה שום דבר לא מסתדר לי, ואז נתחיל בעצם דו שיח מאוד שלילי עם המוח שלי שאומר, ברור שזה לא מסתדר לתפוקה, זה לא מסתדר כי את לא מצליחה, את לא מצליחה כי את ככה וככה וככה, ויש פה דו שיח מאוד מוריד. אנחנו נשנה את השאלה לאיך אפשר שזה יעבוד. אז בעצם המוח נאלץ לעבוד קצת יותר קשה, ובמקום הדו שיח השלילי שהוא כל כך אוהב ורגיל אליו, הוא נאלץ לחשוב כל פעם על פתרונות יצירתיים לבעיות שאנחנו נותנים לו. אז כל פעם שעולה למה זה קורה, למה יש לי בעיה, למה ולמה, לשנות את זה לאיך אני פותר את זה. הדו שיח הזה שיש לנו בתוך הראש עצמו, הוא כל כך משמעותי, והוא בעצם יכול להיות המתכון או לזה שאנחנו ניפול ונתבחבש באותה בעיה, או לזה שאנחנו נמצא פתרון, והרבה פעמים פתרון מאוד יצירתי שפתאום יופיע רק מזה שעצרנו את הדו-שיח השלילי הזה והתמקדנו בפתרון עצמו. אם אתם מתאמנים, אתם יודעים שלפעמים צריך לצאת להפסקה כפויה ולתת לגוף לנוח, מה שמאפשר לנו למלות רזרבות וגורם לנו לחזור חזקים יותר פי כמה ולעבוד יותר טוב. אז זה עובד אותו דבר עם המוח שלנו מן הסתם, וביל גייטס כבר בשנות ה-80 התחיל משהו שנקרא שבוע חשיבה, שהוא בעצם היה סוגר את עצמו אחת לחודש מכל העולם, והוא היה מקדיש שבוע שלם, בלי טלפונים, מנתק את עצמו מהכל, הוא היה מקדיש את כל הזמן הזה ללמידה של דברים חדשים, לקריאה, לחשיבה, והדבר הזה עזר לו לפתח המון מחשבות חדשות, יצירתיות ופתרונות לכל מיני דברים שבאותו זמן היה נראה לו שזה בלתי אפשרי, ועצם הפרספקטיבה הזאת של לקחת צעד אחד לאחור, להוריד שנייה את כל הסטרס ולראות את הדברים באור אחר, מאפשר לנו לבוא עם המון פתרונות יצירתיים ורוח חדשה. אז לא כולנו יכולים עכשיו לקחת שבוע חופש מהחיים שלנו כל חודש, אבל אם יש לכם אפשרות אפילו לקחת יום, יומיים, רצו יומיים 3, ולקחת פרספקטיבה קצת אחרת, יותר רחבה על החיים, האם אני בכיוון הנכון, מה הייתי רוצה ללמוד, מה חסר לי, וככה להסתכל על החיים יותר בגדול. לטווח הרחוק זה משהו שיכול מאוד להועיל לכם, העצירה הזאת, וכל פעם מחדש למקד אתכם במטרות שלכם, בכיוון של החיים שאתם רוצים, ואיך להשיג אותם. אז אני מקווה שהסרטון הזה הועיל לכם והיה לכם מעניין. אני אשמח שתעשו לייקים כן, ותכתבו לי בתגובות מה חשבתם על הטיפים להצלחה, ואם יש לכם טיפים משלכם שהייתם מוסיפים לפה, או דברים אפילו שכדאי להימנע מהם למי שרוצה להצליח בעסקים ובחיים שלו. וחוץ מזה אני ממש מודה לכם אם אתם תירשמו לערוץ, וככה גם אתם תוכלו לראות תכנים נוספים דומים למה שראיתם בסרטון פה. נתראה פעם הבאה.